אז שלום לכולם, ברוכים הבאים לעיניים על עזה. הזכרנו כאן כבר בתחילת השבוע שפחות מ3 ימים לאחר שישראל פתחה עם ארצות הברית במלחמה מול איראן, שמענו שכל המעברים לעזה נסגרו מסיבות ביטחוניות. כיום אחד המעברים פועל באופן חלקי בלבד, אך המצור על עזה נמשך, ובתוך כך נמשך גם הרג אזרחים, ביניהם עיתונאית עובדת רדיו קטר. את השבוע אנחנו מקדישות כולו לעזה, והיום במפגש שכותרתו הדרך מהתופת אל התא וחזרה עצורים מעזה, אנחנו חוזרות על נושא שבו עסקנו כבר. עצורים מעזה שרבים מהם נחטפו ומשמשים ככלי מיקוח, מעונים בצורה שיטתית ומתמשכת באלימות שרירותית ומחרידה. באוגוסט פרסם בצלם דוח שכותרתו ברוכים הבאים לגיהנום, שבו מוצגים התנאים הבלתי אנושיים שבהם מוחזקים אלפי אסירים פלסטינים במתקני כליאה בישראל. מעדויות שנגבו מ55 אסירים משוחררים מהגדה, מעזה, ממזרח ירושלים ומישראל, עולה תמונה מצמררת של מדיניות מערכתית שעיקרה התעללות ועינויים בלתי פוסקים. האורחת שלנו היום, העיניים שלנו על מחנות עינויים אלו, היא עורכת הדין שרי בשי. היא המנכ"לית של הוועד נגד עינויים בישראל, ארגון זכויות אדם הפועל מאז 1990 למיגור העינויים בישראל. שרי היא משפטנית ופעילה ותיקה ומוערכת בקהילת זכויות האדם בארץ ובעולם, ולזכותה נזקפים הישגים רבים בהובלת גופים ומאבקים ציבוריים לסיום הכיבוש ולמען צדק וזכויות אדם. בין היתר, שרי הייתה ממייסדות עמותת גישה והמנכ"לית הראשונה שלה. שרי תשוחח איתנו היום במשך 8 דקות, ולאחר מכן נקיים דיון, ואתן מוזמנות לכתוב את השאלות שלכן בצ'אט גם במהלך דבריה. אז תודה רבה לך שרי שהצטרפת אלינו היום, ואנחנו מחכות לשמוע וללמוד ממך. תודה רבה על ההזמנה, ויותר חשוב, תודה רבה על הסדרה הזאת, שמאוד חשוב שאנחנו נחזיק את העיניים על עזה. אני רוצה לדבר היום בקצרה על עינויים כאמצעי שליטה בפלסטינים תושבי עזה. ואני אוכל להגיד שהמסלול המקצועי שלי העביר אותי דרך 3 המסלולים העיקריים של השליטה, של אלימות דרך שליטה בפלסטינים תושבי עזה. אז בגישה, אני התעסקתי באלימות הבירוקרטית של הסגר, של הגבלות התנועה כאמצעי שליטה. אני לאחרונה עבדתי ב-Human Rights Watch וניהלתי את אגף המחקר הגלובלי שם, ומאז אוקטובר 23 התעסקתי לא מעט בתיעוד אלימות של התקיפות של המלחמה, האוויריות והקרקעיות. ועכשיו אני התחלתי עבודה חדשה לפני 3 חודשים בוועד הציבורי נגד עינויים, ויוצא לי עכשיו לצערי לראות גם את קשר הגומלין בין האלימות הבירוקרטית, האלימות המלחמתית, והאלימות שמופעלת על גופיהם של פלסטינים תושבי עזה במגע ישיר, באמצעות אגרופים, ברכיים, אלות, שוקרים חשמליים, וכלים אחרים שאני לא אציין פה, אבל הם באמת משמשים לעינויים וסוגים אחרים של יחס בלתי אנושי, משפיל ואכזרי. אני רוצה להציג לכם מצגת קצרה, ונוודא שאני עושה את זה נכון, כדי להתייחס למסגרת המשפטית של העינויים, ואז אנחנו נדבר מעט על איך זה משפיע על תושבי עזה. אז לפני שנצלול לאיך שהעינויים פוגשים את תושבי עזה, אני רוצה להתייחס באופן כללי למעמד המשפטי של העינויים, גם במשפט הבינלאומי וגם במשפט הישראלי. אז קודם כל, האיסור על עינויים הוא איסור מוחלט. יש מעמד ייחודי במשפט הבינלאומי שאין חריגים, אסור להשתמש בעינויים נקודה, והאיסור על עינויים הוא נורמת יוס קוגנס, נורמה שלא ניתן להפר בשום צורה ואופן, והוא חלק מהמשפט המנהגי. זאת אומרת, הוא מחייב את כל המדינות, בין אם חתמו על אמנה זו או אחרת ובין אם לא. אין חריגים. בכל זאת, ההגדרה של עינויים וטכניקות אחרות כן מתועדות באמנה נגד עינויים, ה-Convention Against Torture או ה-CAT, שישראל חברה בה, ושם מגדירים עינויים לפי 4 רכיבים.
אז קודם כל, יסוד הכוונה. כדי שמעשה יהווה עינויים, המעשה חייב להיות מכוון. המעשה צריך לגרום לקורבן כאב או סבל חמור, פיזי או נפשי. הרכיב של המטרה, שזה מובחן מכוונה, כשהמטרה היא השגת מידע או הודעה, ענישה, הפחדה, או מטרות אחרות שקשורות באפליה. ומבחינת הזהות של התוקף, זה שמיישם את העינויים צריך שתהיה מעורבות רשמית. אז או שזה נעשה על ידי עובד ציבור, נציג של הרשויות, או שזה נעשה על ידי אדם אחר, אבל תוך הסכמה שבשתיקה או שלא בשתיקה של הרשויות. אוקיי. אני אציין רק שלא רק אסור לבצע עינויים, גם סוגים אחרים של התעללות שעולים לכדי יחס אכזרי, בלתי אנושי או משפיל. מבחינת המשפט הישראלי, ב-1999 הוועד נגד עינויים חווה ניצחון חשוב מאוד, כשאחרי 5 שנים של מאבק משפטי, בג"ץ נתן פסק דין שאוסר על עינויים ועל יחס בלתי אנושי, משפיל או אכזרי. ואני מביאה לכם ציטוטים מאותו פסק דין, ששם אנחנו רואים שלכאורה יש הלימה בין המשפט הבינלאומי לבין הפסיקה של בג"ץ, כי כתוב שהאיסור על עינויים הוא מוחלט, אין חריגים. נשמע טוב, והוא באמת היה חשוב, אבל יש בעיה. בפסק הדין בג"ץ השאיר פתח להגנה בפני הגשת כתב אישום על ביצוע עינויים. ושם המודל שהיה בראש של כולם, כולל השופטים, היה חקירות שב"כ. עינויים מתבצעים לא רק בחקירות שב"כ, אבל זה היה המודל. ואז בגדול, בפסק הדין ניתן שאם יש מצב שבו חוקר שב"כ חייב, על אף האיסור המוחלט, חייב להשתמש באמצעי חקירה מיוחדים, כדי להשיג מידע שיגן על חיי אדם בפני אותה פצצה מתקתקת שממתינה לקורבנות תמימים. אז אם יוגש כתב אישום נגד חוקר שב"כ כזה, תהיה לו הגנה מהצורך. ושתבינו את האבסורד בדבר הזה, המדינה אף טרחה לקבוע מראש מה יהיו הנסיבות שבהם חוקר שב"כ יוכל לטעון להגנה מהצורך, ובעצם קבע מסגרת של חקירות שיערבו התעללות פיזית, נפשית וסוגים אחרים של עינויים. ועד היום, כשהדבר הזה מתבצע, אנחנו לפעמים מקבלים תשובות, כשאנחנו מתלוננים על עינויים בחקירות, אנחנו מקבלים תשובה, כן, הייתה שם חקירת צורך. ואני אגלה לכם סוד, תמיד יש פצצה מתקתקת, זה תמיד דחוף. אוקיי, אז אני רוצה עכשיו לפנות לתושבי עזה ולנסות לפרט את האופן שבו תושבי עזה חווים עינויים. ובגדול הם חשופים לעינויים במעמד המעצר, העברה ממקום למקום, בתוך מתקני הכליאה הצבאיים ושל שירות בתי הסוהר, וגם בחדרי חקירות. זאת אומרת ששלושת הגורמים העיקריים בביצוע עינויים כנגד תושבי עזה זה חיילים, סוהרים וחוקרי שב"כ. אז בכל זאת, מה עם המסגרת המשפטיות שמאפשרות עינויים? אז דיברנו על חקירות צורך רשמי, כן, מותר לענות. יש גם בעיה של היעדר חוק שאוסר על עינויים, על אף החובה מכוח האמנה נגד עינויים לאסור באופן מפורש על עינויים בחוק. המאמצים של הוועד במשך עשורים לגרום לחקיקת חוק כזה טרם הצליחו. יש גם היעדר אחריות פלילית בתוך המסגרות הקיימות. אז על אף שאין חוק שאוסר על עינויים, יש חוקים שאוסרים למשל על תקיפה. אבל אני רק לתת לכם דוגמה, מתוך מאות התלונות שהוגשו ב-25 השנים האחרונות נגד חוקרי שב"כ, רק ב6 מקרים נפתחה חקירה פלילית, והחקירות האלו הובילו ל0 כתבי אישום. אז לא מעמידים לדין את התוקפים.
אני אתייחס גם למנגנונים חקיקתיים ונהלים שמקלים על עינויים. בכל מקרה שעצורים מופרדים מהעולם החיצון, אז יותר קל לענות אותם. זה קורה בחושך. אז אני רוצה עכשיו להפסיק את המצגת ולהתייחס בקצרה למה שקורה אצל תושבי עזה, עם דגש על חוק כליאתם של לוחמים בלתי חוקיים. עכשיו, בגדול, כשבוטל הממשל הצבאי ברצועת עזה, המדינה רצתה מסגרת משפטית שתאפשר לה להמשיך להחזיק בתושבי עזה במעצר מנהלי. בגדה המערבית עדיין יש ממשל צבאי שמאפשר להחזיק תושבי הגדה במעצר מנהלי, כלומר מעצר ללא אישום או משפט. החוק של לוחמים בלתי חוקיים בעצם יצר קטגוריה של אנשים שהם לא זוכים למעמד של שבויי מלחמה, אבל אפשר להחזיק אותם לנצח נצחים, תוך בדיקה כל חצי שנה, על סמך צו שאומר שהם מסוכנים, בלי ראיות ובלי משפט. מאז המלחמה בעזה, אלפי עזתים נעצרו והוחזקו במסגרת החוק, וכיום, גם אחרי השחרור המשמעותי של הפסקת האש באוקטובר, עדיין יש כ-1,500 תושבי עזה שהם מוחזקים 1,250 תושבי עזה שמוחזקים ללא משפט, וזה מתוך כמעט 10,000 אסירים פלסטינים ביטחוניים בסך הכל. אני אוכל לדבר בקצרה על מה הוועד עושה כדי לנסות למגר את העינויים. אז קודם כל, אנחנו עוסקים בהכשרה פורנזית כדי לאפשר לאנשי מקצוע לתעד עינויים, ומה שיכול להוביל לאחריותיות, במיוחד אצל אנשי רפואה. אנחנו פועלים להשפיע על חקיקה. למשל, יש לנו עתירה נגד החוק ללוחמים בלתי חוקיים, נגד החמרה מסוימת בחוק שהתחילה בדצמבר 2023, אנחנו גם פועלים כרגע נגד חוקי עונש המוות למיניהם. אנחנו גם מבקרים עצורים בבתי הכליאה ומגישים תלונות בשמם, ועצם הביקור בימים שלנו הוא כלי חשוב של חיבור לעולם החיצון. אני אוכל רק כנקודת סיום להגיד שאנחנו בשלב שבו אנחנו בוחנים מה עוד נוכל לעשות. ובגלל שכיום העינויים הם כל כך שיטתיים וקורים בכל כך הרבה נקודות, יש לנו דווקא אפשרויות רבות להתערבות, כי זה כבר לא רק בחקירות שב"כ, יש המון עדים במעצרים, חיילים, מילואימניקים, אז אנחנו מנסים לראות איפה נוכל למצוא נקודות התערבות כדי להפחית את העינויים, ואנחנו גם רואים בתיעוד העינויים חלק חשוב מאפיון המשטר. עינויים הם לא טעות, הם רכיב אינהרנטי במשטר של כיבוש ועליונות גזעית, ולכן המאבק בכיבוש ובגזענות הוא חלק בלתי נפרד מהמאבק בעינויים. שרי, תודה רבה לך על הסקירה המצמררת הזו, וכמובן על העבודה החשובה שלך ושלכם. יש פה כבר כמה שאלות בצ'אט, ונתחיל אולי באמת בנוגע להתערבות שלכם, של הוועד. שאלה בנוגע לתיקון החדש של מעצר לוחמים בלתי חוקיים, שמבקשת להאריך אותו. איזה הצדקות נותנים לו, ואיך אפשר למנוע את התקנה הזו, ואיך אתם אולי מנסים לפעול? כן, אז בדצמבר 23 לקחו חוק שהיה גרוע מבחינת מניעת מפגשים עם עורכי דין, מניעת או עיכוב בביקורת שיפוטית, והפכו אותו להרבה יותר גרוע, עד 180 יום לפני שתקיים ביקורת שיפוטית. אז אנחנו עתרנו נגד החוק, במסגרת העתירה, הזמנים האלו של המניעה של מפגש עם עורך דין, של הביקורת שיפוטית, הצטמצמו, לא מספיק. אז הצעד האחרון היה שהמדינה יכולה להגיב עד תחילת אפריל, עוד כמה שבועות, האם בכוונתה לשמור על אותם תיקונים, ואנחנו כמובן מבקשים שבית המשפט יפסול אותם.
האם יש דרך שבה הציבור יכול להפעיל לחץ או להתערב מעבר לחתימה על עצומות ספציפית? אפשר להפעיל לחץ על חברי כנסת. אפשר, כאילו, המצב הוא קשה מבחינת חברי כנסת ידידותיים, אבל זה האחריות שלהם, זה חוק. יש כאן שאלה בנוגע לפעילות אחרת שלכם, של איסוף עדויות. איך אתם מגיעים לנותני העדויות? איך אנשים יוצרים איתכם קשר? אם את יכולה לספר לנו קצת על התהליך הזה. אז במיוחד בזמן המלחמה, משפחות בעזה שלא ידעו איפה הבנים שלהם התקשרו אלינו, אנחנו איתרנו אותם, פנינו לרשויות ושאלנו אתם מחזיקים אותו, ואז באמצעות ייפוי כוח מהמשפחה אנחנו מבקרים אותם. עכשיו זה מאוד חשוב כי כבר 2.5 המדינה מונעת ביקורי צלב אדום וביקורי משפחות, מה שאומר שאנחנו הקשר של העצור לעולם החיצון, ולפעמים עצם העובדה שאנחנו נוכל לשבת מול אדם שאולי לא יצא שנה ממרתף, כלא שהוא מתחת לאדמה, ואנחנו נוכל להגיד לו, אמא שלך חתמה על ייפוי כוח וביקשה שנבקר אותה, אז הוא יודע שאמא שלו חיה ושהיא אוהבת אותו, ואז אנחנו נוכל לחזור לאמא שלו ולהגיד, אנחנו דיברנו איתו, הוא בסדר. או דיברנו איתו, הוא לא בסדר, והנה זה מה שאנחנו נעשה. אם עשינו רק את זה, עשינו משהו טוב. אבל אנחנו גם מנסים להציף את העדויות כדי להביא לשינוי. וואו, אז לכם באמת נותנים אישור להיכנס, כי אנחנו שמענו גם מרופאים לזכויות אדם ובאמת ועורכי דין שמערימים קשיים אדירים. מערימים קשיים, אבל זה עדיין אפשרי. אני אגיד שמאז המלחמה עם איראן ביטלו לנו את כל הביקורים, ופנינו באופן דחוף כדי למנוע את זה, כי אנחנו יודעים מהמלחמה הקודמת ביוני, שבזמן המלחמה ההתעללות גברה, אז אנחנו דורשים שיחזירו לנו את הביקורים. ולאחר השחרור, במידה ויש אנשים שמשתחררים, אתם גם אוספים עדויות אחרי השחרור? האם יש אסירים שפוחדים לתת עדות בזמן שהם עצורים והם מדברים אחר כך? כן וכן, ויש גם את ההפך. לפעמים אנשים שמשתחררים, אתם יודעים, כאילו לא בכדי אמרנו מהתופת אל הכלא ובחזרה, הם חוזרים למצבים כל כך קשים שלא תמיד הם רוצים להמשיך בתלונות, בין אם זה פניות רגשית ובין אם הם פשוט עסוקים בניסיון לשרוד. יש כאן עוד שאלות רבות. ערן שואל לגבי עדויות של חיילים או אנשי שב"כ או סוהרים. האם אפשר לאסוף מהם עדויות? האם יש אפשרות בכלל לדבר איתם או לנסות, אני לא יודעת איך לקרוא לזה, לחנך אותם למודעות נגד עינויים? אני לא מתייאשת, והייתה תקופה שבה אנחנו עשינו הכשרות אפילו לאנשי הסגל של השב"ס, של הרופאים. אנחנו מנסים לחדש את זה, אבל אני אגיד שלמשל המתרחש בשדה תימן נחשף על ידי אנשי סגל, אחיות, רופאים, אנשים שהיו שם והעידו, אומנם בעילום שם אבל העידו. ואנחנו חושבים שיש פוטנציאל שיותר ויותר אנשים ייקחו צד. ואנחנו יודעים גם מעדויות של עצורים מעזה שיש אפשרות להתערבות. הם אומרים לנו, כן, הייתי חוסה עיניים, הרביצו לי, ואז שמעתי חייל מבקש שיפסיק והוא הפסיק. אז אנחנו צריכים יותר התערבויות כאלו, כדי להפחית ולו בקצת את העינויים. רחל בית אריה שואלת כאן על אסירים פליליים. היא אומרת שיש עדויות אנקדוטליות על עינויים גם במקרים של אנשים שנעצרו על גנבות קטנות וכן הלאה. האם זה ידוע לכם על מקרים כאלו? וגם אלימות משטרתית. אני לא ציינתי את זה בהקשר של עזה, כי זה קצת פחות רלוונטי, אבל אין דבר כזה כאילו שיהיו עינויים רק נגד קבוצה אחת. זה זולג. העינויים בעיקר הם נגד פלסטינים, אבל אנחנו רואים את זה גם נגד קבוצות מיעוט אחרות בחברה, אנחנו רואים את זה גם בקרב המשטרה, גם בבתי סוהר כשיש שם אסירים פליליים. האלימות היא לא, אי אפשר לכלוא את זה במקום מסוים, ואנחנו גם, בנוסף לעבודה שלנו מול תושבי עזה, אנחנו גם, יש לנו קו חם שקורבנות אלימות משטרתית יוכלו להתקשר אלינו, כי סתירה של שוטר בהפגנה, זה חלק מאותו רצף של עינויים בשדה תימן. וואו.
אז את הזכרת שהמסה הקריטית הזאת, העובדה שזה הופך להיות כל כך בנוי לתוך המערכת, היא בעצם מאפשרת, או את חושבת שאולי תאפשר איזה שהן דרכי התערבות חדשות שלכן. האם את יכולה קצת לספר לנו על זה? יש איזו כן, אפשרות לשינוי מערכתי או כן? לצערי הרב, כי עד עכשיו אנחנו יותר התמקדנו בעינויים רשמיים, למשל בחקירות שב"כ, שבדרך כלל זה כן רשמי, ואנחנו יודעים את זה, כן, אנחנו פונים ואומרים לנו, כן, נכון, היו אמצעים מיוחדים בחקירה. עכשיו זה גולש לכל מקום ומקום, כלומר זה גם העלמת עין של הסוהרים, אבל גם הסוהרים שמתנדבים להרביץ, וגם החיילים שעוצרים תושבי עזה, הם לא בהכרח אומרים להם להרביץ, להשפיל, הם עושים את זה. ולכן יש אולי, אנחנו שוקלים דרכי התערבות נוספות, כולל חינוך, כולל לנסות לרתום עדים, אנשים שנמצאים שם, כולל חיילים אחרים, לנסות להתנגד ולהתערב. כי לצערי הבעיה היא כל כך רחבה, שאנחנו אפילו לא יודעים איפה להתחיל. אז יש לנו כמה נקודות כניסה. מה לגבי ערכאות בינלאומיות, או כלומר אם מדובר בהפרה בוטה של אמנת האו"ם, האם אין אפשרות לפנות למסגרות בחוץ לארץ? בהחלט, כן. חלק מהאפיקים האלו נחסמו בפנינו בשנים האחרונות, אבל יש אפיקים אחרים, כולל סמכות אוניברסלית, כולל דברים אחרים. אז אנחנו גם בודקים את זה, ואני יכול להגיד שהוועד קיים מאז שנת 1990. לצערי הרב, יש לנו 35 שנים של תיעוד מפורט, של עינויים שנעשו במקומות מסוימים, עם מכתבים מיועצים משפטיים, מבכירים שמצדיקים את זה. והכי חשוב, הכי מצער, מסרבים להתערב. זה נורא, זו תמונה קודרת ומייאשת, אבל באמת ההתערבות שלכם היא כל כך משמעותית ומעוררת הערכה, אז באמת תודה רבה לכם על העבודה המתמשכת, ותודה רבה לך שבאת לדבר איתנו. אני אומר שכאן בצ'אט יניב רונן השאיר לינק לאתר החקיקה הממשלתית, שם אפשר להשאיר הערה נגד תיקון החקיקה. תודה רבה שרי, אני בטוחה שאפשר גם באתר שלכם למצוא עוד אינפורמציה, ואם אתם זקוקים לתרומות או מתנדבים אז נוכל גם להפנות אנשים לשם. וגם להירשם לניוזלטר שלנו כדי לקבל מידע. נהדר. אז תודה רבה לך, ותודה לכולכם שהגעתם למפגש היום. שיהיו ימים שקטים, שתסתיים המלחמה הארורה והאחרות שרוקחים פה, ונתראה בשבוע הבא. תודה. תודה, להתראות.